היום אנחנו עם המוצרים של חברת קרליין. אז היום אנחנו עם מדריך שלישי בסדרת המותגים שלי. כמו שאתן יודעות, אני עורכת סדרה חדשה שבה בעצם אני מקדישה סרטון שלם לכל מותג. מותגים שאני חושבת שבאמת שווה לבדוק את המוצרים שלהם, גם מתחום הטיפוח וגם מתחום האיפור. והיום אנחנו עם המותג קרליין. ולפני שאנחנו נתחיל אני רוצה לומר כמה מילים. אני באמת רואה ככה הרבה מאוד בנות שנוסעות וחוזרות מחול רוכשות המון המון מוצרי איפור של חברות שהן חברות די עלומות שם, חברות מאוד מאוד קטנות במחירים שמחירים מאוד מאוד זולים ועממיים ומביאות כמויות מאוד מסחריות של המוצרים האלו. עכשיו, משום מה יש איזושהי רתיעה ממוצרים שהם מוצרי סופר פארם, שהם קצת יותר עממיים, לא בקטגוריה יוקרתית. וקרליין נכנסת ככה לנישה הזו של מוצרים שהם מוצרים עממיים. וממש לא ברור לי למה יש איזושהי סטיגמה כזו שקרלן היא פחות טובה מכל המוצרים עלומי השם בעולם ולמה עדיף לקנות את המוצרים האלה ולא את מוצרי קרלן כשקרלן היא חברה ישראלית ואני באופן אישי מאוד אוהבת מותגים ישראלים ואני מעדיפה לקנות מותגים שהם מותגים ישראלים בהנחה שהם טובים כמובן אבל אם תשימו לי אחד מול השני אני באמת אעדיף לקנות את המוצרים תוצרת הארץ. באמת לא ברור לי איך זה שלקנות מוצרים, עשרות מוצרים של מותגים שהם מותגים עלומי שם בעולם זה יותר טוב מאשר לקנות מוצרים שהם מוצרים עממיים בארץ או מוצרים שהם... תוצרת הארץ. אז בואו ננסה לעשות פה קצת סדר ונתחיל עם המוצרים. אז היחסים שלי עם קרליין הם באמת יחסים קצת מורכבים. דיברתי על זה גם כמה פעמים בעבר בסרטונים שלי, וקרליין באמת היא אחת החברות שלא הייתי מתקרבת אליה. עם ניסיון מהעבר הרחוק באמת נכוויתי והחלטתי שאני לא מתקרבת למוצרים ואין, לא יהיה בינינו שום קשר. לאט לאט החברה התחילה להתפתח ונעשה שם איזשהו שינוי מאוד מהותי ברמה של פיתוח המוצרים. התחלתי לשמוע ביקורות שהן ביקורות באמת טובות והייתי חייבת לנסות ולהתנסות בעצמי. אז המוצרים שתראו פה הם מוצרים שאני רכשתי עם הזמן, חלק מהמוצרים הם גם מוצרים שקיבלתי לסקירה בגלוסיבוקס או דרך החברה הישירות אנחנו נעבור עליהם ביחד ואני אראה לכם את הבחירות שלי. אנחנו נתחיל בקלאסיקה, זה מסיר האיפור המפורסם של קרליין. הוא מסיר איפור שומני, יש לו פאזה אחת שקופה ואחת כחולה. הוא מוצר מצוין כי הוא מסיר איפור בצורה מושלמת, לא נתקלתי באיפור שהוא לא מצליח להסיר. במיוחד מוצרים שהם מוצרים עמידים והמחיר שלו הוא מחיר ממש שווה לכל נפש, אפשר להשיג אותו. רוב הזמן סביב ה-30 שקלים, במי שמשתמשת במוצרי איפור עמידים, הוא יכול להיות אופציה מאוד מאוד טובה וזולה. מבחינתי, לכל מה שקשור אה, בהסרה של איפור עמיד, זה המוצר העדיף עליי. אני לא משתמשת במוצרים אה, אחרים אה, להסרת איפור חוץ מזה, כי הוא הכי טוב, והמחיר שלו גם אה, לא יקר בכלל. עוד מוצר שהוא די קלאסיקה בעיניי, זהו המאסקרה הזו, המאסקרה שנקראת אה, לדיבה, היא מסקרה מצוינת, כי גם אה, מהבא... וגם מעריכה, ואני מאוד מאוד אוהבת את הגוון חום חציל של המסקרה הזו, גוון הכי מיוחד שאני נתקלתי בו אי פעם בכל המסקרות של כל החברות. אני חושבת שיש לו גוון שהוא מאוד מאוד מעניין, הוא חום אבל חום כהה סוג של חציל. אם אתן uh, קופצות ככה לסופר פארם, אני מציעה מאוד מאוד לבדוק את המאסקרה הזו, לבדוק את הגוון שלה גם, כי היא גם טובה וגם uh, יש לה, כמו שאמרתי קודם, uh, גוון מעולה שלא הצלחתי למצוא באף חברה אחרת. אז uh, זו, הנה אני, אני אראה את זה עוד פעם, זו הלדיבה uh, של קרליין. Uh, ואם אנחנו כבר uh, במאסקרות, אז יש uh, מאסקרה חדשה uh, שנקראת בולד. Uh, במאסקרה הזו, uh, uh, איחוד שלה זה במברשת שהיא מאוד קטנה והסיבים שלה הם סיבים סיליקוניים, המברשת היא מברשת סיליקונית כזו אבל היא מאוד מאוד קטנה. מי שמכירה את הטלסקופיק של לוריאל זה מאוד דומה, רק שהיא הרבה יותר קטנה ברוחב שלה. אני חושבת שאם אסכרה טובה למראה שהוא מראה דרמטי, היא נותנת הערכה של הריסים בצורה מאוד מיידית. ואת זה מאוד מאוד אהבתי, קצת צריך להיזהר איתה כי היא מאוד מאוד מעריכה וברגע שהריסים מאוד מאוד ארוכים זה יכול להגיע לעפעף העיון וקצת ללכלך אבל אני חושבת שהיא מסקרה מאוד מאוד מוצלחת, היא ממש חדשה, יצאה לא מזמן אני חושבת שהיא יכולה להיות פתרון מאוד מאוד טוב למי שיש לה ריסים שהם ריסים קצרים ורוצה להשיג קצת אורך וגם שהיא מאוד זריזה בפעילות שלה, באמת אפשר תוך משיכה אחת לקבל את מלוא האפקט, כך שלא צריך לעבוד קשה כדי לקבל ריסים ארוכים, אז זו המסקרה בולד. החשיפה שלי למוצרי קרליין, זו שהביאה אותי לנסות עוד ועוד מוצרים, היא הייתה דרך הצלליות האלו. הן צלליות מסדרת הפריזמה של קרליין, הצלליות, אני חושבת, הראשונות שיצאו מאז שנעשה השינוי הגדול של המותג. וזה מאוד מזכיר את האקסטרה דיימנשן של, של מק אז שיצא. המרקם הוא מרקם מאוד מאוד נעים והפיגמנט הוא פיגמנט מעולה. עדיף לעבוד איתם עם האצבעות ולא עם מברשות כי ככה מתקבל הפיגמנט בצורה הרבה יותר טובה. אני אראה לכם איך זה נראה עשרות שלהם. הנה שתי uh, צלליות, uh, מאוד יפה, מרקם שהוא מרקם uh, סוג של משי כזה, הגוונים הם uh, גוונים בגימור uh, שימר, מאוד אהבתי את הסדרה הזו, יש גם צלליות בסדרה הזו ויש גם uh, סמקים בגוונים, אגב, uh, מאוד מאוד uh, יפים, והנה הם uh, גם פה. באמת סדרה מאוד איכותית בעיניי, אמנם צריך לעבוד עם הידיים כדי לקבל את רוב הפיגמנט, אבל באמת שזה לא נורא מיוחד עם זה לשימוש... שהוא שימוש אישי, אז אלו צלליות שבאמת פתחו לי את הדרך למוצרים של קרליין. עוד בנושא צלליות יש לנו את הרביעיות האלו שנקראות פרוטפוליו. יש סדרה מאוד גדולה של רביעיות שאפשר לבחור מתוכן. אחת מהן קיבלתי ואחת רכשתי בעצמי. יש כאן פטנט כזה נחמד שלוחצים עליו ואז נפתחת בעצם הפלטה. זה נראה ככה מבפנים. יש פה גוונים על בסיס ורוד, סגול ואפור מאוד מאוד יפים. אני חושבת שביחס למחיר, התמורה שמקבלים מהצלויות האלה היא תמורה שהיא טובה. לא כולם עם פיגמנט שהוא פיגמנט סופר עוצמתי. שוב, זה לא מיועד בעיניי לתיק מקצועי, אבל לשימוש יומיומי האיכות היא איכות טובה. אני לא חושבת שזה נופל מהרבה חברות אחרות שהן תחת הקטגוריה העממית. שוב, התמורה למחיר היא תמורה מצוינת, יש הרבה מאוד גוונים, רביעיות של גוונים לבחור מתוכן. יש כאן גם את הפלטה הזו מאותה סדרה, שהיא גם על סגולים כמובן, כי אני אוהבת סגול. זו פלטה מספר 108, והגוון הספציפי הזה הוא גוון סגלגל, סוג של נצנצים. גוון מאוד מאוד יפה ומאוד דומיננטי, מי שאוהבת סגולים, זה יכול להיות פלטה מאוד טובה ושימושית, אני מוצאת שליום יום הפלטות האלה מצוינות. עפרונות העיניים של המותג זה גם מוצר שאני מאוד מאוד אוהבת, אני אתן לכם דוגמה לעיפרון שהשתמשתי בו המון ותראו איך הוא נראה, כן זה הגודל שלו עכשיו אחרי השימוש, כי השתמשתי בו המון המון המון, וגם בגלל שהוא מאוד מאוד רך. Ee, בגלל שהוא נמרח ממש uh, בקלות, אז הוא ככה נגמר די uh, מהר. זה קצת חיסרון מצד אחד, ומצד שני הוא באמת... Uh, מאוד מאוד שימושי היה אצלי, וגם לכל מה שקשור לתיחום של העיניים בצורה מהירה וקלילה, אפשר לעשות עם מפרונות מהסוג הזה מאוד מאוד בקלות. יש מבחר לא קטן של גוונים, אני מאוד אוהבת את הגוון הזה, המספר שלו הוא 105. שוב, גוון סגול, כמו שאני אוהבת, אבל יש, גם בסגולים יש מבחר, ויש עוד מבחר של גוונים נוספים. מה שאהבתי בעיפרון הזה, שבאמת הוא נמרח כמו חמאה ובכל מה שקשור לתיחומים של העיניים מאוד קל לטשטש. זה אומר שאם אתן מאוד ממהרות ואתן רוצות לצאת עם מראה שהוא מאוד uh, מהיר וקליל, לתחום את, את העין גם למטה, גם למעלה, קצת לטשטש או עם מברשת או עם האצבעות אפילו ואתן מקבלות uh, מראה מושלם ברגע. לא צריך יותר מזה, זה באמת למקרה שאתן uh, ממהרות, אז זה באמת uh, קל ומהיר. Uh, אז שוב, יש פה, יש עוד הרבה גוונים בסדרה הזאת, אבל זה עוד מוצר שאני אוהבת. לקרן אני יש גם uh, ליין של מברשות, אני uh, לא מתחברת לכולן, אני לא אוהבת את כולן, יש מברשת אחת שהגיעה וקיבלתי אותה בגלוסי בוקס שלי ובהתחלה באמת לא התחברתי אליה, לא ממש הצלחתי לעבוד איתה כמו שצריך uh, ולאט לאט uh, נתתי לה קצת uh, עוד צ'אנס והבנתי שהיא יכולה להיות מאוד מאוד uh, טובה למטרה של טשטושים uh, של צלליות. אני מדברת על המברשת הזו, היא מברשת uh, מספר 07 היא מברשת שאני משתמשת בה לטשטש את הסליות בשקע העין. היא מאוד מאוד רכה, היא מאוד נעימה לאור, היא לא עוקצת, הסיבים שלה מאוד מאוד נעימים שזה מאוד חשוב במיוחד בכל מה שקשור לאיפור של העיניים והיא עושה עבודה מצוינת בנושא הזה של הטשטוש של הצלליות. אני בדרך כלל אוהבת את המברשות הטשטוש שלי שהן קצת יותר מעוגלות בקצה אבל זו מבחינתי עושה עבודה לא פחות טובה ושוב אם רוצים לעשות עבודה קלה ומהירה צ'יק צ'אק אפשר לטשטש את החלק הזה של הצלליות, של הצלליות בשקע העין היא לא מיועדת לטשטוש של מוצרים קצת יותר קשים כמו עפרונות ותיחומים מהסוג הזה אבל בהחלט עבודה של טשטוש צלליות היא עושה מצוין והמחיר שלה לא יקר בכלל אז אני מציעה גם לבדוק את המברשת הזו. אגב, כל המוצרים, כמו תמיד, כל מה שאני מציגה בסרטון יופיע גם בכתבה באתר. הלינק לכתבה יהיה כמובן בתיבת המידע כאן למטה, אז אני מזמינה אתכם להיכנס. יופיע כאן כל המידע על כל המוצרים שהצגתי, כולל מחירים וכולל כל מה שצריך, אז תוכלו להיכנס אחר כך מי שתרצה. מוצר נוסף שאני רוצה להציג הוא הקונסילר הזה, קונסילר שמגיע בסטיק בעצם. הוא נפתח בצורה כזו, כמו סוג של שפתון, ואפשר לעבוד איתו מאוד בקלות באזורים שמתחת לעיניים, או על נקודות בפנים שרוצים להסתיר. אני חייבת להגיד שאני מאוד מופתעת ממנו. קיבלתי אותו בגלוסי בוקס, ולא הייתי מנסה אותו אחרת, ואני שמחה שיצא לי לנסות. המרכב שלו מאוד מאוד רך, הוא ממש... נמרח בקלות, לא צריך לעבוד איתו ולעבד אותו יותר מדי על מנת שהוא יטמע באור וזה בעיניי פלוס רציני. הוא לא מסתיר כאויות שהן כאויות מאוד מאוד קשות. אבל הוא בהחלט uh, טוב להסתרה של קהות uh, קלה מתחת לעיניים או קצת uh, פגמים uh, בפנים, הוא בהחלט טוב. בעצם זה שהוא נמרח uh, מצוין, אז העבודה איתו באמת uh, יותר uh, קלה. אז המרקם שלו טוב, הוא לא עבה מדי שאני אוהבת את זה, ויחסית uh, לקונסילר שהוא קונסילר שנמכר בפארם והעלות שלו היא עלות uh, לא גבוהה, הוא באמת uh, מוצר טוב ומוצלח. שוב, לא לקהויות שהן כאויות uh, מאוד קיצוניות, לא למשהו שהוא מאוד uh, דרמטי, כי זה לא יסתיר לכן, אבל uh, למקרים שהם מקרים כלילים, לשימוש uh, יומיומי, לא משהו שהוא uh, uh, לאירוע שצריך להיות uh, סופר מושלם, הוא טוב, הוא מתמזג טוב עם האור, uh, הוא נעים מאוד uh, למריחה והוא לא עבה, uh, לכן אני uh, כן ממליצה לנסות אותו, אז uh, הנה הוא שוב הקונסילר. ולסיום, סדרת הספטונים של קרליין, שנקראת color code, יש פה מגוון של ספתונים בגוונים שהם גוונים... מאוד יפים. חלק מהגוונים לא ממש דיברו אליי, אבל את הגוון הזה אני אוהבת במיוחד. זה מה שנמצא גם עליי על השפתיים. אני אוהבת שהפיגמנט הוא לא פיגמנט סופר מטורף ומאוד מאוד אטום. זה מה שהופך את הספטונים האלה ללבישים מאוד ביום יום. זה שפתון שפשוט אפשר לזרוק על השפתיים ולצאת מהבית בלי לחשוב יותר מדי, כי הוא באמת... לא מאוד uh, כהה, לא מאוד uh, דומיננטי, לא צריך לדייק איתו uh, בשוליים. זה מה שעושה את הסדרה הזאת טובה בעיניי, גם המרקם שלהם, מרקם uh, מאוד נעים, זה בכלל לא דביק על השפתיים, שזה פלוס מאוד רציני בכל מה שקשור לשפתונים. Uh, הגוון הזה, כמו שאמרתי קודם, זה מה שיש על, עליי על השפתיים עכשיו, והנה ככה זה נראה. Uh, על היד, הגוון הוא גוון אה, ורדרד, אה, עם תת גוון אה, כחול, הוא די אה, קר יחסית, אבל הוא מאוד מאוד אה, יפה, מאוד אה, אופנתי. מוצר נוסף שמאוד אהבתי הוא האיילנר של המותג, הוא נראה ככה, הוא נקרא אה, אין קליינר בעצם איילנר בטוש, שנראה ככה, הצגתי אותו גם אה, בעבר, השפיץ שלו מאוד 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 אה, דק. מה שמאפשר ליצור איילנר בצורה מאוד קלה. כמו שאתן יודעות, אני אוהבת את האיילנר שלי בגרסת הג'ל, אני פחות מתחברת לכל הטושים למיניהם, וזה בגלל המכחול שמגיע בקצה, שהוא לא תמיד מאפשר לי להגיע לרמת הדיוק שאני אוהבת. אבל פה אצל קרליין באמת זה אחד הטושים הבודדים שנתקלתי בהם, שבאמת מאפשר לי להגיע לרמת דיוק טובה, כי הקצה שלו הוא מאוד מאוד דק כמו שהראיתי קודם, ממש קל לעבוד איתו, והוא לא מאוד קשיח. אפשר לצייר איתו ממש בקלות ולהגיע לרמת קו שהוא מאוד מאוד דק, אני לא יודעת אם אפשר יהיה לראות את זה אפילו מרוב שזה... דק, ואני אצור uh, עוד קו כדי שתראו באמת את הגוון, הגוון פה הוא גוון uh, שחור, מאוד uh, שחור, כמו שרואים, הוא מאוד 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 עמיד, כך שזה באמת uh, גם יתרון uh, מצוין uh, שהוא עמיד, וגם uh, מי שככה רק מתחילה לנסות את כל הנושא של האיילנר, זה uh, מוצר שהוא מוצר טוב, שוב, לא יקר ושווה כל שקל שתשלמו עליו, זה אחד המוצרים היותר מוצלחים בעיניי של קרליין. אז עד כאן בעניין המוצרים של קרליין, אני מקווה מאוד שנהניתן. כמו שאמרתי קודם, המידע על כל המוצרים שהצגתי בסרטון יופיע באתר, תמונות, מחירים וכל מה שצריך לדעת. אז אני אשים אחר כך את הלינק למטה למי שתרצה לראות. אני מזמינה אתכם גם להצטרף לערוץ שלי ולהגיב לי, אני מאוד מאוד אוהבת לקרוא את התגובות שלכם, אני משתדלת באמת לענות לכולן. וזה הכל, אז אני מזמינה אתכם להיכנס ל-Make me .co.il ואנחנו נתראה במדריך הבא.